מן, אתה היית פה במעלה אדומים. אני בן 30. המיקסטאפ הראשון שלי יצא שהייתי בן 15. אני עושה ראפ 15 שנים, אתה זוכר מה אני צריך לספר לך? בגיל 15 כבר היה לי שתי מיקסטאפים, אחי. ואתה גם ממעלה אדומים. אני חושב שרק בגלל זה אנחנו צריכים לעשות שיר ואולי אפילו קליפ במעלה אדומים ולקרוא לכל המדפקינג גנג אחי ולהגיד משהו, לתת הצעה, יענו, מעלה אדומים. זה מקום מושלם להדיר בו ילדות, עיר ללא סמים, עיר ללא אלימות, הגזרה מצוינת לפתח אישיות. אני מתעורר וחוזר למציאות. זה מקום מושלם להעביר בו ילדות, עיר ללא סמים, עיר ללא אלימות, הגזרה מצוינת לפתח אישיות. אחרת היא לא הייתה נתקרת, הייתה הביתה חוזרת, צוחקת, מדברת. יכלתי להסתכל שעות איך היא מציירת, מה שנשאר זה מצבה וסרט. אחרת אתה עדיין היית כאן, היינו מסיימים אולפן ברקדאנס, קפוארה ובלאגן. רק שתדע אחרי שזה קרה, אחיך התגייס למשטרה. הוא עצר אותי, הוא השפיל אותי, עשה עלי חיפוש לרצפה, הפיל אותי. הוא חיקר אותי, זה פשע אמיתי. בסוף הוסיף שבחיים הוא לא ישכח אותי. כן, הוא לא ישכח, כאן כל אחת על הכוונת, בשבילו זה מטווח בעבודה מזוינת. גם אני הלכתי לאיבוד כבנימטי, תגיד לנתי, לאן הגעתי? זה מקום מושלם להעביר בו ילדות, עיר ללא סמים, עיר ללא אלימות, הגזרה מצוינת לפתח אישיות. אני מתעורר וחוזר למציאות. זה מקום מושלם להעביר בו ילדות, עיר ללא סמים, עיר ללא אלימות, הגזרה מצוינת לפתח אישיות. המציאות הזאת הרבה יותר מורכבת, אנשים כבר לא רואים, מפספסים את הרכבת, וזה נראה שאין יותר לאן ללכת. מוותרים יותר מדי מהר ולא יודעים חפשת עם סגולה שמחכים לגאולה, ובינתיים מסלבטים עלינו אנשים בכנסת. עניים הם סיכלין, מנסים רק להבין, ואפילו אין לנו את הזמן הזה לשבת. יותר מדי דברים מבלבלים לנו את השכל, מהיד לפה ותמיד סופרים את השקל. אני לא קונה אמת ואני לא מוכר את השקר, אני כאן כדי לספר לכם את האמת בשקט. דרך ההיפ-הופ, לא טריפ-הופ, לא סרט. אז איפה המקום המושלם? בוא תגיד לי, אני רק רואה פה דם ואני לא מחפש תפריט שלי. זה מקום מושלם להעביר בו ילדות, עיר ללא סמים, עיר ללא אלימות, הגזרה מצוינת לפתח אישיות. אני מתעורר וחוזר למציאות. זה מקום מושלם להעביר בו ילדות, עיר ללא סמים, עיר ללא אלימות, הגזרה מצוינת לפתח אישיות. אני מתעורר וחוזר למציאות.